טוב חברים, מה קורה? סרטון חדש, וכאילו, אני פה במלון, אתמול באתי ומחר אני עושה אימון, כן, יום, 2 לילות, 3 ימים, אבל לא נורא, לא נורא, בהחלט לא נורא, כאילו מחר אני עוזב מלא, יהיו מלא סרטונים, ויש עונה חדשה, התחלתי בלתכם שוב, ואני שוכח קצת, איך אני אגיד את זה? כאילו לא זאת סרטון, אני שוכח כל הזמן. אני לבד בחדר שלי, עכשיו התקלחתי אחרי הבריכה. והיה לי איזה מלא ספינים בעונה הקודמת. עכשיו יש לי עונה אחת שאני מקווה שיהיה לי לפחות 100,000. כאילו כל הספינים שאני אשיג עד עכשיו. היה לי רק, כאילו, הספינים הרבה, היה לי 80,000, כאילו לא 100,000, 200,000, 250,000. כל הספינים הקטנטנים, אוקיי? כאילו התחלתי בלעדיכם, את זה לא ראיתי, לא הראו לי את זה. Nobody's always רגע, 20. לא נגש, את כל זה השגתי מזה, לא, מזה, שאני כבר בשלישי כאילו, לא, בשני, רגע, בשלישי, כי כשיש 0, כאילו שיש 0 אז 0, וכשיש 1 זה 1, וכשיש 2 זה 2, לא רגע. לא בדרך כלל אמור להיות לי איזה 50 ספינים חדשים, אבל לא, כרגע הוא עייפי. 1,100 זה הספינים הבאים. יש, let's go. אני חושב אני אעשה עד 1,600, כאילו פעמיים 600 רק. אני אעשה 200 רק. 800. וואו. יאללה, יש לי 2. וזה הסיום. יש לי עוד 1, יש לי 2. בוא נקווה שיצא לי אחד כאלה מפתחות. עוד מפתח. עוד 2 מפתחות, וואו. עוד מפתח, זה כיף. עוד מפתח. עוד 3 מפתחות, וואו. נראה לי שאפשר להשיג עוד מפתחות, אבל סבבה. הסיום. רגע, מה כאילו? מה יופי. אוקיי. אני צריך רק 4 מפתחות. אוקיי. ואז אני אסיים את זה. נכון, שכחתי מזה. אוקיי. מה? טוב. הנה, לא. רציתי לעשות את זה. יאללה. 1,500. Let's go. 6,000. יש.
אולי קופתי בחיים כרגע, נראה לי. כיוון ימלצה לי. טוב. אולי עכשיו אני אקבל את זה. את התיבה הזאת. עוד לא. אוי, שורף לי בעיניים. כי פתחתי את המים בתוך... פתחתי את העיניים בתוך המים בבריכה. אין שם כלור, אני לא יודע איך, אין שם כלור, לא יודע איך פתחתי את העיניים, כאילו איך כואב לי העיניים, ממש לי מגמגם היום. יש. יו. 50. Yes. Let's go. מפתחות הברירה. מה? תראה. מה? אחינו. מה זה חרא זה? בוא'נה. אין לי מזל איתכם, עזבו אותי. מה?